צ'יקה, מה קורה? די, אל תפקי. אביגל, תסדר את הכל. תגידי לי מי השם ואני אטפל בו. נפרדנו. מה? איך? למה? זה מסובך. מה מסובך? יש לו מישהי אחרת? כי אם זו תמית אני... לא, לא, לא. זה לא משהו כזה. אז מה, מה קרה? הוא מפחד שאני אמת לעזוב את הקיבוץ, אז... הוא לא רוצה יחסים בלונג דיסטנס, אז הוא... עדיף שנגמור עם זה עכשיו. צ'יקה, בנים הם כאלה מטומטמים. גלגלצ.